אז מה קורה חברים יקרים? היום אנחנו הולכים לעשות לכם שגרת יום. ב8 בבוקר אנחנו קמים. אנחנו יודעים שזה מוקדם, חופש גדול, אבל קמים לעוד יום של שמחה וכיף. 11:15 הולכים לקנות דברים בסופר. הנה אני מתהלך לי בסופר. חזרנו מהסופר ואכלנו ארוחת בוקר מאוחרת. חביתה ופיצה, נדיר. 1:05 אכלנו קצת פופקורן. ירין, מה אתה מצלם לי בטלפון? ראיתי שלקחת את כל הפופקורן. 1:30 משחקים קצת בכדור. אנחנו לא המוסרים הכי טובים. לא לקחת אותנו לאולימפיאדה. עורכים לכם סרטון מטורף. אם לא ראיתם, לכו לראות. 4:15 אוכלים ארוחת צהריים. פסטה ונקניקיות, נדיר. לירוי, אני לוקח את זה ממך. 6:45 ירדנו קצת למגרש, לשחק כדורגל, להוציא קצת אנרגיות. 8:10 אנחנו אוכלים ארוחת ערב, טוסטים וירקות. 9:30 עד 11:30 רואים רוקדים עם כוכבים, והאח הגדול. 12:15 אנחנו הולכים לישון. לילה טוב. שימו סאב ולייק.